אני לומד בבית ספר רב תחומי, עם המנהל אופר זעפרני. אני לומד בבית ספר רב תחומי, עם המנהל אופר זעפרני. השנה החדשה, מנהל בשכונה, אופר זעפרני מפקח על השכבה. הוא לובש אלגן בבוקר, שם דאודורן, שינה את נועה לבית ספר LCD בכל עבר. אני נכנס לשכבה, רואה את לאוני מתקין רמקול בגודל של מכונית. כאשר יש צלצול, ילדים נכנסים לבלבול, והמוזיקה בלובי כמו במסיבה באיסטנבול. פתאום נהיה הפעלות מעניינות, יוצאים משיעורים, המסדרונות כבר ריקים, הכל פה השתנה. מנהל בכל פינה, נוכח לכל אירוע, לכל סצנת הפרעה. אני לומד בבית ספר רב תחומי, עם המנהל אופר זעפרני. אני לומד בבית ספר רב תחומי, עם המנהל אופר זעפרני. אופר זעפרני הוא לא יובל המבולבל, לא אפרוח שחור, הוא מנהל נטורלי, כי בא לי, מראה לי לכתוב מה שבא לי, מה שבא לי. פתח חדר משחקים, מלא שטויות, מלא ילדים, בהפסקות באים פינג פונג, קלפים וסנוקר לפנים. המרגן מספר אחד, דואג מביא כל אחד, הביא את לירן דנינו בגרושים בלבד, עשה לנו נשף, אבל היה חסר את הקצר. היה חסר לנו קצר. כעת זה רשמי, בית הספר אמיתי, רוקסור סוקס יעידו יחד איתי. כבר אפשר להגיד בפה אחד, עופר זעפרני, אתה לא לבד.